סיבה, שהרצון בלי סיבה. דברים, כל התופעות, כולל הרצון, שהוא גם עוד תופעה. אז מה אתה מנסה להבין? ואיפשהו נראה לי שזה מחויב שזה ככה בסופו של דבר. שזה... שהדברים... שמה ככה בסופו של דבר? גם הרצון וגם כל התופעות, מתישהו זה חייב להיות את הראשון שהוא בלי סיבה. הוא סיבת עצמו, הוא... ואז אפשר לשאול עליו בעצם את השאלה הזאת. ואז? ואז השאלה היא, אז מה מהותו של, של הראשון? בוא נתחיל מההתחלה, בסדר? מההתחלה. קודם כל, לרצון יהיה סיבה, אין סיבה. נניח. עכשיו, דבר ראשון, הוא אומר, אם נאמר שלרצון אין סיבה. זאת אומרת, כשהוא אומר אין סיבה, למה הוא מתכוון? אין סיבה במובן של אין שום סיבה, או אין סיבה שהיא בגללי. כי יכול להיות לרצון, אני לא יודע מה הסיבה, אבל אולי סיבה חיצונית. כאילו אולי שזה אלוהים שהוא הסיבה, אבל אין סיבה, כאילו אין לי אינטרס, כאילו אני לא הסיבה. לדוגמה, אתה שואל מישהו, למה אתה רוצה את זה ואת זה? אני אומר לך, לא יודע, זה בלי סיבה. אבל יש בלי סיבה, לא במובן של אין שום סיבה, אלא במובן של לי אין סיבה. זאת אומרת, כאילו לי אין שום סיבה. אבל עדיין יכול להיות שיש סיבה למישהו אחר שיש לי רצון. מה זה סיבה? מתי יש לך סיבה? כשאתה רוצה להגיע לתוצאה. סיבה, אתה אומר, מה זאת אומרת מה הסיבה? זה כאילו לשאול מישהו מה הסיבה, זה כמו לשאול אותו מה התוצאה שאתה רוצה להשיג. או מה התוצאה, או מה הדבר שגרם לזה, קודם. זה אותו דבר. נכון, נכון, נכון. אבל אז תגיע לדבר, אז ישאל מה גרם לזה. אוקיי, מהיבט מסוים, אוקיי, כשאומרים משהו מה הסיבה, אז כאילו כמו, מה זה נותן לך? למה אתה רוצה את זה? מה זה נותן לך? אז הוא יכול להגיד, אין סיבה. כאילו, עכשיו, אין סיבה זה כאילו, אין שום תוצאה שאני רוצה להגיע אליה, אוקיי? כאילו סיבה ותכלית. כאילו, מה התכלית? רגע, רגע, תעצור. בוא נתחיל מהתחלה, אתה אמרת כזה דבר, אם נאמר שלרצון אין סיבה והסבל הוא תוצאה של הרצון, אז בעצם זה אומר שלסבל אין סיבה, אבל זה לא מחויב, כי יכול להיות שלרצון אין סיבה במובן של אין סיבה במובן של אני לא יודע מה הסיבה, או אני לעולם לא אוכל לדעת מה הסיבה, או במובן של אני לא הסיבה לכך ש, אבל עדיין יש סיבה. ולכן לסבל כן, זאת אומרת, גם כשאתה מגיע למסקנה שאין סיבה, במובן של, במובן של אני לא יודע מה הסיבה, אבל זה לא אומר סיבה. ולכן זה אומר שגם אם תגיע למסקנה של הרצון שלך אין סיבה, עדיין יכול להיות שלסבל יש סיבה, כי אולי גם לרצון יש סיבה חיצונית. כמו לדוגמה, אין סיבה במובן של אני לא הסיבה, כי, אבל יש מסובב ראשון, נגיד, יש כאילו איזה משהו שהוא מפעיל את הכל. זה היבט אחד. עכשיו בוא נניח נגיד שאתה מגיע לזה היבט אחד שלהם, גם כשאתה אומר אין סיבה, מה המשמעות של הסיבה? אין שום סיבה, אני לא יודע מה הסיבה, אין אפשרות שתהיה סיבה, לא יכולה להיות סיבה. אתה שואל מה אני מתכוון? לא, אני אומר שצריך לשים לב, כשאומרים אין סיבה, למה מתכוונים יש הרבה אין סיבה. אין סיבה ברורה, אין סיבה מוחלטת, אין שום סיבה, לא יכולה להיות סיבה, אין סיבה בגללי, אין סיבה בגלל מישהו אחר, לא יכולה, כל מיני כאלה. עכשיו, בוא נניח נגיד שלרצון אין סיבה, נניח שלרצון אין סיבה, אז אמרנו שיש פה פרספקטיבה נוספת, אם לרצון אין סיבה, עכשיו אנשים בדרך כלל מסתכלים, אנשים בדרך כלל מחלקים את המציאות לשני חלקים, יש את הדברים שכאילו קורים מעצמם, כמו לדוגמה שיורד גשם, למה יורד גשם? כי יורד גשם. אתה לא אומר, למה יורד עכשיו גשם? כי יורד גשם, ולמה יורד גשם? כי העננים, למה העננים? כי השמש, כי רוח זזה, למה רוח זזה? כי זה, למה זה? כי כדור הארץ עגול, למה הוא עגול? כי הוא עגול. כאילו זה ככה, יש גשם וזה, אבל לדוגמה זה נגיד רצון, למה הלכתי לאכול? לא, כי רציתי, כי הייתי רעב, כי רציתי, כי יש לי מטרה. זאת אומרת, המוח פה, יש לו ביום אינפורמציה, יש לו אינפורמציה על דברים שהוא חושב שיש להם סיבה, ויש לו אינפורמציה על דברים שהוא חושב שאין להם סיבה. יש דברים שכאילו קורים מעצמם, ויש דברים שיש להם סיבה. לדוגמה, אתה הולך לבוקר לעבוד, יש לזה סיבה. אבל אם בבוקר כשהלכת לעבוד היו פקקים, אתה אומר, טוב, נו, בסדר, יש פקקים. כאילו אם בבוקר כשהלכת לעבוד יש גשם, טוב, גשם, כאילו, מה אתה רוצה? כאילו שאין את האינטרס שלך בדבר. כן, כאילו, לא, נגיד שיורד גשם, את חושבת, את חובה, לא כאילו יורד גשם, כאילו, מה זה קשור אליי? כן. לא יורד גשם, זה לא, זה, כאילו זה קורה מעצמו. אבל אם אתה הולך לעבוד, אתה אומר, זה לא קורה מעצמו, יש סיבה למה אני הולך לעבוד. אה, אני לא מתאמץ, כאילו, כדי שזה יקרה. בשביל שירד גשם, כאילו, אני לא מתאמץ. זה מתכוון. אין לך כאילו תועלת במקום הזה. כן, אבל אני אומר עוד פעם,
אני אומר ככה, יש דברים שאנשים בחוויה שלהם מרגישים שזה קורה מעצמו. לדוגמה, יורד גשם, רעידת אדמה, צונאמי, סופה, זה קורה מעצמו. לעומת זאת, כשאתה הולך לעבוד, אתה לא אומר, אוקיי, למה הלכתי לעבוד? כאילו מאותו סיבה שהשם עזרך. לא, מה זאת אומרת? הלכתי לעבוד, כי הייתה לי סיבה. אבל מה שכן, אם אתה מבין שאתה הולך לעבוד בגלל הרצון, ולרצון שלך אין סיבה, אז זה בעצם נגיד, שאתה הולך לעבוד, זה בדיוק כמו שירד גשם, זה אותו דבר. אתה מדבר את הנקודה. עכשיו אתה הולכת ברחוב, ופתאום נגיד יורד גשם. עכשיו אני שואל אותך, למה את הולכת ברחוב? עכשיו אני שואל אותך, למה ירד עליך גשם? תגידי, ירד גשם, מה אני יודעת למה? אני אגיד לך, ולמה את הולכת לעבוד? תגידי לי, כי. זאת אומרת, לעבוד יש סיבה, ולגשם אין סיבה, אבל מה האמת? שאם את תחקרי למה את הולכת לעבוד, בסוף תגיעי, כי אני רוצה זה וזה, אוקיי, ולמה אני רוצה זה וזה, לא יודעת. כאילו, אני פשוט רוצה את זה. וכאילו, כמו שיורד גשם, כמו שזה, אז אני רוצה, אבל אני לא רוצה, אני הולך לעבוד זהו, כאילו. אבל אז אתה כאילו חווה את עצמך כאירוע. זאת אומרת, כל מה שאתה עושה זה כאילו חלק מהאירועים. זה לא משהו שהוא, זה לא כאילו יש את המציאות שזורמת, ויש אותי שאני כאילו מחליט מה לעשות בתוך המ... כי בתפיסה הדיפולטית אתה כאילו אומר, אוקיי, יש את מה שקורה, יש את מה שאני עושה ביחס למה שקורה. כאילו, מודים בין עצמך למציאות. כן, זה כאילו כמו, יש את הרכבת שנוסעת, ואני בתוך הרכבת יכול להחליט איפה אני נמצא. לא, לא, הרכבת נוסעת, ותוך כדי שהיא נוסעת, כאילו גם אתה נוסע בתוכה. כאילו, כמו שזה שהיא נוסעת זה לא קשור אליך, גם מה שאתה עושה בתוכה זה לא קשור אליך. אתה יודעת את זה? מצד שני, כי בברת מחדל בן אדם חושב, יש את החיים שהם פשוט קורים. אני לא אחרי איפה נולדתי, לא אחרי מי השכנים שלי, לא אחרי איך קראו לי, אבל מה שאני עושה בחיים שלי זה אני אחראי. אבל מה האמת, גם מה שאתה עושה בחיים שלך זה נובע מהרצונות שלך, והרצונות שלך אתה בסופו של דבר לא אחראי להם, אז גם מה שקורה איתך אתה לא אחראי. מצד שני, יש את הפרספקטיבה הפוכה שאומרת לא. אומרת לא, כמו שעל הדברים האלה אתה אחראי, אתה גם אחראי על מה שקורה מחוץ עליך. זאת אומרת, זה לא בהכרח יהיה נכון לומר ש... כמו שאתה לא אחראי לזה שורת בשם, אתה גם לא אחראי למה שאתה עושה. כי מבית מסוים אפשר לומר הפוך. אתה אחראי למה שאתה עושה, אתה אחראי לזה שורת בשם כמו שאתה אחראי למה שאתה עושה. איך אפשר לראות שאתה לא אחראי למה שאתה עושה? שאתה רואה ש... שאתה אחראי למה שאתה עושה. שאתה רואה שזה אין לזה שום אחיזה. בסופו של דבר, אתה לא יודע למה אתה עושה את זה. תראה, אתה מבין בשכל שמה שמפעיל אותך זה הרצון, נכון? אתה חושב, זה הסיפור שלך על, על הדברים. זה הסיפור. עכשיו, אתה מבין, הסיפור שלך הוא שאתה עושה דברים בגלל הרצון שלך. אני מחליט מה לעשות, אוקיי? ולמה הרצון שלך, מאיפה הוא נובע? אין לך מושג. אבל זה שאתה לא יודע מאיפה הוא נובע, אף על פי כן אתה אומר, אוקיי, זה שאני לא יודע מאיפה הוא נובע, זה לא אומר שאני מחליט את זה. אני לא יודע מאיפה זה נובע, אבל אני מחליט את זה. אוקיי, אז אם כשאתה לא יודע מאיפה זה נובע, זה אומר שאתה מחליט את זה, אז איך אתה יודע שאתה לא מחליט אם ירד גשם או לא? אתה אומר, כן, אבל אני לא מרגיש שאני מחליט את זה. כאילו, אני אומר לך, אוקיי, אולי אתה מחליט את זה, אתה אומר, רגע, אבל למה שאני החליט את זה? רגע, ולמה שתחליט שאתה רוצה לחיות? ולמה שתחליט שאתה רוצה לאכול? אתה אומר, לא, אבל זה, כאילו, אבל מצד האמת זה אותו דבר. אתה אומר, שניהם אתה לא יודע למה אתה רוצה, שניהם אתה לא יודע מה הסיבה. אז לפי מה החלטת שזה שיורד גשם זה לא בגללך, וזה שאתה הולך לעבוד זה בגללך? לפי איזה, לפי איך הגעת לזה? כן. אולי נשאל יותר מעניין אותי, כאילו, מה הסיבה שזה קורה? למה זה אותו דבר? למה להגיד, אני לא אחראי לרצונות שלי, זה כמו להגיד, אני אחראי לזה שיורד גשם? למה זה אותו דבר? למה זה בדיוק אותו דבר? אם אתה תלך במסלול שאומר, אני לא אחראי לרצונות שלי, אז מה שנשאר ממך, כאילו, אז מי אתה? אתה אומר, אוקיי, אני קיים, ואני רק מזדהה או לא מזדהה עם הרצונות, נניח. אז השלב הבא יהיה כן, אני גם לא מחליט אם להזדהות או לא להזדהות עם הרצונות. אז מה שישאר ממך זה, אני קיים ואני מודע לדברים שקורים. אבל... ואז תגיד, אוקיי, ומי מחליט אם אני מודע או לא? גם המציאות מחליטה אם אני מודע או לא, אוקיי? ואז אוקיי, אז מי אני בעצם? אז איפה החלק שלי? אז החלק שלי יהיה, אני מודע לזה שאני קיים. אז מי אני? אני זה המודעות שמודע לזה שהיא קיימת. אבל אם אתה תלך לכיוון של הרצונות שהם לא יודע מאיפה הם באים, הם פשוט קורים, אז זה יוביל אותך למצב של אני פשוט קורה, וזה יוביל אותך למצב של כאילו, אז גם אני לא באמת קיים. כאילו, יש פשוט מציאות.
אני חלק ממנה, כאילו, אני לא באמת קיים בכלל, כאילו, מי אני? אני כאילו בורג ברכב, כאילו, אני לא ישות עצמאית. אבל אם אתה נכנס לזה, אז זה כאילו מבטל אותך לגמרי, אז זה מבטל אותך למציאות, ואז אתה מגיע למסקנה, רגע, אז אני בעצם זה המציאות, אז אם אני המציאות, אני בעצם אחראי על הכל. אבל למה זה שאתה בורג אומר שאתה אהר אותו? כאילו זה לא אומר את זה. אני מסביר, רק כל מה שתחליט שאתה בורג, אתה נשאר בורג. אבל כשתגיד אני אפילו לא בורג, אז תהפוך להיות האוטו. יבוא יום, תראה, אני הסברתי לך את זה פעם. כשאתה אומר אני רוצה, יש פרספקטיבה שאומרת אני רוצה, אני רוצה. יש פרספקטיבה שאומרת כמו יש לי חמש אצבעות, כאילו הטבע נתן לי חמש אצבעות, אז אני רוצה, כאילו המציאות נתנה לי רצון. ואז בעצם כשאתה אומר אני רוצה, אתה בעצם מתכוון לגבוה, שאתה אומר אני גבוה, אני נמוך, אני עייף, אני זה אומר אני רוצה, כאילו זה תופעה. כמו שאתה אומר, נגיד, אני נולדתי במדינת ישראל, ואני רוצה ככה וככה, כתופעה, כתיאור של תופעה, זה לא אני אישית רוצה, זה כאילו כמו שאני גובה X, ככה אני רוצה ככה וככה, כאילו זה תופעה, אתה מתאר תופעה. אבל אז, אבל מה שקורה אם אתה מגיע לפרספקטיבה כזאת, אז כשאתה אומר אני רוצה, אתה בעצם מתכוון להגיד אני, כאילו זה אני, ורוצה, כאילו איזה רצון נתנו לי. או אני X, גובה Y, כאילו נתנו לי את הגובה, נתנו לי את זה ונתנו לי את הרצון. אבל זה מוביל אותך גם למצב של אני, שאז אחר כך שאתה אומר אני, אתה מת... אז רגע, ואז שאתה אומר אני רוצה, אתה מתכוון לומר המציאות רוצה דרכי. משהו מעין זה, כאילו שאתה אומר אני רוצה, אתה כבר לא מתכוון לעני אתה, אלא אני, כאילו, אני רוצה, כאילו, ובחוץ נתנו לי רצון. אבל אז זה נכנס לפרספקטיבה אחרת של אני רוצה, הוא אני של המציאות רוצה. כאילו, ואז נכנס עד כדי כך שכשאתה אומר לו מישהו, תקשיב, אתה יודע, אני רוצה ככה וככה, אתה מתכוון להגיד לו, אתה יודע, המציאות אומרת לי להגיד לך שאני רוצה. משהו כזה. מה זה המציאות הרבה? כשאתה אומר למישהו אני רוצה, נגיד היום, אתה אומר למישהו אני רוצה לעבור פה, אתה מתכוון להגיד אני רוצה לעבור פה. אבל יש פרספקטיבה, יש נקודה מבט שכשאתה אומר למישהו אני רוצה לעבור פה, אתה מתכוון להגיד לו, כאילו... כלום רוצה לעבור. לא, להגיד לו, תשיב, אני, אמרו לי להגיד לך שאני רוצה לעבור פה. כאילו המציאות נתנה לי את הרצון הזה, זה לא רצון שלי. ככה אתה חווה את זה כאילו? כן, שהמציאות נתן לך את הרצון. תמור, זה לא, אם אני אשאל אותך למה אתה רוצה לעבור פה, נגיד דוגמה, נגיד עכשיו, אם תרצה לעבור איפה, שאני אומר שאני רוצה לעבור איתך, למה אתה רוצה לעבור? תגיד לו, כי ככה וכל כך, ולמה אתה רוצה את זה, למה אתה רוצה? נגיד, לא יודע, ככה אני רוצה. מה זה ככה אני רוצה? זה כאילו המציאות נתן לי את הרצון הזה, לא יודע, זה המציאות, זה המציאות. כאילו, כמו שזה אני, זה המציאות, כמו שיש פה קיר, זה המציאות. אבל אז זה אומר שכשאתה אומר, אני רוצה לעבור, אתה בעצם מתכוון להגיד, המציאות רוצה שאני אעבור. המציאות רוצה שאני ארצה את זה. אבל אז... עדיין לא יכולים לרצות את זה. כאילו גם הרצון את מוקציה. אבל אתה יכול להגיד, אבל יש נקודת מבט שאומרת, יש נקודת מבט שכשאתה אומר אני רוצה, אתה מתכוון להגיד, המציאות נתנה לי את זה. כמו שאתה אומר למישהו, נגיד, אני חולה, אתה לא מתכוון להגיד, אני רציתי להיות חולה. אתה מתכוון, אתה מתאר תיאור. אני חולה, אני בגובה X, אני גר בזה, אני זה, אני זה, ושאני רוצה. עכשיו, אתה אומר, אני רוצה, אתה מרגיש שאתה שולט בזה. כן. כשאתה אומר, אני חולה, אתה לא שולט בזה. כשאתה אומר, אני נרטב בגשם. אתה מתכוון להגיד, אני עכשיו מחליט להירטב בגשם, או אני מספר לך סיפור, אני נרטב בגשם, זה סיפור. אז אני רוצה, זה גם סיפור. זה לא שזה כאילו, אני רוצה, אני מחליט. לא, אתה לא מחליט, זה כאילו המציאות החליט לך שתרצה. אבל זה מוביל אותך למצב שכשאתה אומר אני, אתה גם בסוף מתכוון למציאות. עד כדי כך שכשאתה אומר אני, זה כבר גם כן מישהו אחר. עד כדי כך שכשאתה אומר אני, זה גם כן מישהו אחר. ואז זה בעצם מוביל אותך שכשאתה תגיד אני, אתה תתכוון למציאות, ואז אם תגיד אני, תתכוון למציאות, אז בעצם מי מוריד את הגשם? אתה. רגע, אז אם אני זה בכלל המציאות, אז באותו מידה, עכשיו זה במוח שלך, כשאתה אומר אני, כרגע אתה מתכוון למי שאתה חושב שאתה, אבל אם אתה תיכנס פנימה, כשאתה תגיד אני, אתה תתכוון למציאות, או משהו מעין זה. ואז יוצא גם שכאילו מישהו אחר סובל גם. כשאתה סובל ואתה יש לך את הפרספקטיבה הזאת, נכון. כאילו מישהו אחר סובל. וגם כשאתה נהנה זה מישהו אחר נהנה הכל. עכשיו, אוקיי, עכשיו אם נלך הפוך, אם לדוגמה תגיד אני אחראי על הגשם, ובסוף יוביל אותך למצב שאתה גם לא אחראי על הרצון. כאילו אם תגיד אני אחראי על הכל, זה לא יוביל אותך לשום דבר, זה כאילו יוביל אותך, כאילו מה אמרנו, אמרנו שאם תגיד אני אחראי, אמרנו שזה אותו דבר. אם תגיד אני אחראי על, על מה אמרנו? אם תגיד אתה אחראי על הרצון, לא, אם תגיד אני לא אחראי על הרצון, זה יוביל אותך למצב שאתה אחראי על מה שקורה מחוץ עליך. עכשיו בוא נעשה הפוך, בוא נראה אם נגיד
אתה אחראי על מה שקורה מחוץ עליך, תגיד, אני אחראי גם על הגשם. אז זה אומר שאתה לא אחראי גם על מה שקורה לך. שאתה לא אחראי, שאתה כן אחראי. שאתה לא אחראי, בוא נעשה דבר ביפוכו. אמרנו, אם תגיד, אני אחראי, אם תגיד אני לא אחראי על הרצון, ותלך עם זה עד הסוף, אתה תגיע למצב של אני אחראי גם על מה שקורה מחוץ עלי. נכון? זה על הרצון. על הכל. אני אלוהים, אני המציאות, אני אחראי על הכל. עכשיו בוא נעשה הפוך. אם תגיד אני אחראי על הגשם, זה בעצם הביא אותך למצב שאתה לא אחראי לכלום. בדיוק הפוך. למה? בדיוק הפוך. אמרתי לו כזה דבר. יש דברים שבן אדם חושב שהוא אחראי, ויש דברים שהוא חושב שהוא לא אחראי. עד כאן הבנו, יש דברים שאתה חושב שאתה אחראי, ויש דברים שאתה חושב שלא אחראי. עכשיו אמרתי לו כזה דבר, אם אתה תחשוב שהדברים שאתה אחראי עליהם, אתה לא אחראי עליהם, זה הוביל אותך, ולדלך עם זה עד הסוף, אתה תגיע למסקנה שאתה אחראי גם על הדברים שאתה חושב שאתה לא אחראי, שאתה אחראי על הכל. אם תגיד, אני לא אחראי למה שאני עושה, לא אחראי למה שאני, לא אחראי למה שאני רוצה, לא אחראי למה שאני מרגיש, לא אחראי למה שאני יודע, זה בעצם להגיד אני כלום. אם אני כלום, אז בעצם אני, זה המציאות, אז המציאות אחראית להכל, אז אני אחראי להכל. אוקיי? כאילו דרך המחשבה שאני לא אחראי לשום דבר, דרך זה אתה מגיע למסקנה שאתה אחראי להכל. אוקיי? הבנת? עכשיו אני הולך לך לכיוון ההפוך. למה אם בן אדם יגיד, אני אחראי להכל, לא רק שאני אחראי למה שאני רוצה ואני עושה, אני גם אחראי אם יורד גשם, אני אחראי להכל. למה המחשבה הזאת, אם תלך איתה עד הסוף, זה הביא אותך למסקנה שאתה לא אחראי לכלום. מה זה בסוף? כי אתה חלק מהאירועים, אתה לא קובע כלום. אתה חלק מהאירועים. אם בן אדם אומר, אני לא אחראי לרצון שלי, לא אחראי לזה, לא אחראי לזה, לא אחראי לזה, הוא כאילו מבטל את עצמו, אז הוא כאילו הופך להיות המציאות, ואז הוא אחראי להכל. עכשיו בוא נעשה הפוך, למה אם בן אדם יגיד, אני המציאות ואני אחראי להכל, למה זה הוביל אותו לה, אני לא אחראי לשום דבר. זה גם מבטל אותו. מה? זה גם מבטל אותו. לא, גם כמו יגיד, אני המציאות, כאילו, למה גם המציאות לא יכולה להגיד שהיא אחראית? זה בעצם השאלה. למה, לא, זה ברור שאם בן אדם יגיד אני אחראי להכל, אז אני הקטן שלא אחראי לכלום, זה ברור. לא, גם אני הגדול. כן, למה אני הגדול לא אחראי לכלום? למה המציאות כאילו לא אחראית? כן, למה המציאות לא אחראית לכלום, זה השאלה. ולמה אם אתה תנסה להגיד לא, אני אחראי גם לזה ולזה ולזה, בסוף לא ישאר לך שום דבר שאתה אחראי לה, אתה לא אחראי לשום דבר. כי אם אתה הכל... גם המציאות לא אחראי לשום דבר? כן, שנייה, יש כאילו אני אומר שלזה אני לא אחראי, ולזה אני כן אחראי. אני אחראי על הרצונות שלי, על המעשים שלי, אבל לא אחראי מורד גשם. אז יום אחד מישהו קולט אותך הולך ברחוב ואומר לך, תקשיב, אתה יודע, אני רואה שאתה מנסה להסיר אחריות גם מהרצונות שלך, אומר לך, תיזהר, כי אם אתה תמשיך להסיר אחריות מהרצונות שלך, אתה בסוף תקבל אחריות גם במה שלא, אתה חושב שלא עשית. לכן עדיף לך להישאר פה להיות אחראי למה שאתה עושה, אחרת תקבל אחריות גם על דברים נוספים. עכשיו בוא נעשה הפוך, אם מישהו ילך ברחוב, נגיד, אתה יודע, אני המציאות ואני אחראי לזה ולזה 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 ולא תקשיב, תיזהר, אתה לוקח אותה מדי אחריות, בסוף גם האחריות הקצת שיש לך, גם את זה לא יהיה לך. עדיף לך להגיד שאתה זה לא המציאות ולהישאר אחראי למשהו, למשל להגיד שאתה המציאות ולא להיות אחראי לכלום. כאילו, מאיזה פרספקטיבה המציאות לא אחראית לכלום? כאילו, בתפיסה שלנו, זה נראה שהמציאות אחראית להכל. אבל זה לא נכון. מאיזה פרספקטיבה המציאות לא אחראית לכלום, ואם אתה המציאות אז אתה בעצם לא אחראי לכלום? יש נקודת מבט שאין המציאות לא אחראית לכלום. המציאות לא אחראית לשום דבר שקורה. מי שאחראי למה שקורה זה כל ישות בפני עצמה היא אחראית. ולכן רק אם אתה ישות, רק אז אתה אחראי למשהו. אם אתה המציאות, אתה לא אחראי לכלום. מה זה המציאות? המציאות זה... ישות נחלק המציאות, כאילו מה... לא, המציאות זה שאומרים המציאות מתכוונים להגיד מה שמהווה את הכל, הדבר הפנימי של הכל. כאילו המקיף, המציאות כמציאות, המקיף הכללי. לא, אז אם זה מהווה את הישויות, אז זה גם אחראי על מה שהישויות עושות בסוג של... לא, אבל למה לא? למה לא? נכון, אבל מאיזה פרספקטיבה זה נכון? בפרספקטיבה הזאת זה נכון, כי בפרספקטיבה הזאת המציאות אחראית להכל. כן. כי אם אהבה את הכל, אז היא אחראית להכל. אבל אתה שואל כאילו למה... אבל מאיזה היבט, המציאות לא אחראית לשום דבר שקורה. אתה לא יכול להאשים את המציאות בשום דבר. כל מה שקורה זה באחריותך, הכל. או כל מה שקורה לך זה באחריותך. מאיזה פרספקטיבה המציאות לא אחראית לכלום? מה שאמרת, שכל אחד אחראי לעצמו. אז אני אסביר. מאיזה פרספקטיבה המציאות אחראית להכל? המציאות אחראית להכל מנקודת המבט שאומרת שהמציאות מחיה את הכל, מהווה את הכל, ממלאת את הכל,
אז היא אחראית להכל. כאילו, אם המציאות נמצאת בכל מקום, אז היא עושה הכל. היא עושה את הרצונות, רגשות, תחושות, ידיעות, היא אחראית להכל. נכון? הכל, הכל, הכל המציאות עושה. אבל מבית אחר, אפשר לומר שהמציאות, זה סתם מילה שלא נמצאת בשום מקום. המציאות לא באמת נמצאת בשום מקום. למה המציאות נמצאת בשום מקום? כי המציאות... זה הגדרה שלנו. כי אם המציאות הייתה נמצאת בכל מקום, אז לא היה קיים שום דבר. איך? עוד פעם. אם המציאות הייתה נמצאת בכל מקום, לא היה קיים שום דבר. לא נכון, לא נמצאת בשום מקום. מה, זה לא מציאות? המציאות לא אחראית לכלום. לא, אני אסביר עוד פעם. למה? כי לא הייתה נפרדות או מה? נכון, אני אסביר עוד פעם. יש לנו מהות וצורה. אוקיי, אנחנו צורות של המהות. בסדר? עכשיו, המהות ממלאת את הצורה. עכשיו, מהצד שהמהות ממלאת את הצורה, אז המהות אחראית לכל מה שהצורה עושה. אם אני צורה של משהו, והמהות ממלאת אותי, אז המהות... של מה? אני, כולנו צורות של דבר אחד. יש מהות אחת, וכולנו צורות של... כל מה שיש זה צורות של המהות הזאת, נכון? יש כאילו משהו אחד, שהכל זה צורות שלו. מה זה? לא יודע, משהו. ומה זה הדבר הראשון הזה? המציאות, המהות של המציאות, ההוויה של המציאות. אבל איך הגעת לזה כמו שאנחנו צורות של משהו? תיקח את זה. תשאל מה זה, ומה זה עשוי מזה, ומה זה עשוי מזה, ומה זה עשוי מזה, ובסוף תגיע למשהו אחד שכולם עשויים עם אותו דבר. נכון? אותו חומר כאילו? כן, אותו חומר. עכשיו, החומר הזה נמצא בכל מקום, בכל זמן. יש דבר שהוא נמצא בכל הדברים. כל הדברים בעולם הוא נמצא בתוכם. אז זה מה שמעריך את המציאות? כן, הוא כאילו, הוא המציאות האמיתית, כאילו הוא הבסיס של הכל. אז הוא אחראי לכל מה שקורה. אז אם אתה אומר אני ואתה מתכוון אליו, אז אתה אחראי להכל, אם לא אז לא, נכון? עכשיו ביום יום, עוד פעם, בברת בכדל אתה אומר, יש דברים שאני אחראי, יש דברים שהמציאות אחראית. אבל אם אתה תגיד אני ואתה תתכוון למהות, למה שמהווה את הכל, אז אתה בעצם אחראי להכל. למה? כי מי בעצם בסופו של דבר אחראי להכל המהות? כי אם ממלאת את הכל, היא אחראית להכל. היא אחראית לכל המקום והזמן, היא אחראית לכל מה שיש בה, אז היא אחראית לכל מה שקורה. אבל יש היבט מסוים שממנו המציאות, המהות של המציאות לא אחראית לכלום, לא עושה כלום. מאיזה היבט? מההיבט שאם היא באמת הייתה בכל מקום ובכל זמן, אז לא היה קיים שום דבר. כאילו כדי שמשהו יהיה קיים, צריך שלא תהיה שם המהות. ולכן המהות יכולה להגיד לך, תקשיב, אם זה תלוי בי, אתה בכלל לא קיים. כאילו אם אתה קיים, זה בכלל לא קשור אליי, זה רק בגללך. לכן כל מה שקורה לך, אתה, רצונות שלך, זה לא, אליי זה לא קשור. אם אתה אומר שאתה המציאות, זה בטוח לא קשור, זה בטוח לא קשור למהות. כאילו, מהיבט מסוים אפשר להגיד שהמהות של המציאות זה הגדרה שלא באמת קיימת. כאילו, אנחנו אומרים בנקודת מבט הבסיסית שאנחנו קיימים בזכות המהות של המציאות. יש מהות שהיא ממלאת את כל הצורות, אבל אנחנו לא באמת קיימים, היא ממלאת אותם, אם היא לא הייתה קיימת, אנחנו לא היינו קיימים. אז זה בדיוק הפוך אפשר להגיד למה. אפשר להגיד, אם לא היה צורות, היינו בכלל יודעים שיש מהות. כי אפשר להגיד, כי מצד האמת, אם באמת הייתה רק מהות, אז לא היה כלום. לא היה הגדרות בכלל. אז לא היה כלום בכלל. אז עכשיו, כל מקום שיש בו צורה, זה בעצם על חשבון המהות. הרי דבר או שהוא מהות, או שהוא צורה, נכון? כל דבר, או שהוא המהות עצמה, או שהוא צורה של המהות. עכשיו, כל מקום שיש צורה, זה אומר שאין שם מהות. הצורה עצמה, איפה שמתחיל הצורה, ואיפה שמתחיל הצורה, זה המקום שאין בו מהות. נכון? זאת אומרת שהמהות מצידה יכולה להגיד, תראה, אני אף פעם לא עשיתי כלום. כי אני בכלל האנטי חומר, אני בכלל מנטרלת את המציאות. ולכן אם אתה תגיד שאתה השורש של הכל, אתה בעצם אומר שאתה כלום ואתה בעצם לא אחראי לשום דבר. אתה הבנת את זה? עכשיו, מה זאת אומרת? מה המהות של מה שאני אומר? זה זוג של ביטול. זה ביטול מוחלט אבל. מה המהות של מה שאני אומר? שמבית מסוים המהות ממלאת את הכל והיא אחראית להכל. מבית אחר המהות לא ממלאת שום דבר כי הדברים קיימים בזכות זה שהיא לא ממלאת אותם. כי אם הייתה ממלאת אותם לא היו קיימים. אני אתן לכם את זה בעולם מושגים אחר. מה זה עניין זה של היבטים? מה האמת בסופו של דבר? ומה האמת בסופו של דבר? ומה האמת בסופו של דבר? אז אם אתה באמת רוצה לדעת האמת, תשאל את עצמך רגע, מי אמר בכלל שיש הבדל בין מהות לצורה? ואז אתה תגלה שאין הבדל ואין שאלה. זאת האמת. עכשיו אני אסביר את מה שאמרנו בצורה חיצונית. יש לך רצון פנימי ויש לך רצון חיצוני. לדוגמה,
בן אדם רוצה זוגיות כי הוא רוצה אהבה. עכשיו השאלה היא כזאת, מה קיים בזכות מה? האם זה יהיה נכון לומר שאתה רוצה זוגיות בגלל שאתה רוצה אהבה? או שאתה רוצה אהבה בגלל שאתה רוצה זוגיות? כאילו, מה קיים בזכות מה? אז ביום יום מה אתה חושב? אתה אומר, כן, אני רוצה זוגיות בגלל אהבה. כאילו, אני רוצה אהבה זה המהות, זה הרצון הפנימי, ורוצה זוגיות זה הרצון החיצוני. אבל מה האמת? שאם היה רק רצון פנימי, אם היה אני רק רוצה אהבה, אז גם לא היית רוצה זוגיות. כאילו, אם היית רוצה רק אהבה, אז גם לא היית רוצה זוגיות. כי אתה אומר, מה אני צריך זוגיות? אני רוצה את האהבה עצמה, אני לא רוצה משהו ש... אני רוצה את האהבה המלאה. אני לא רוצה חלק מזה. לא רוצה, מה זה זוגיות? רוצה אהבה, רק אהבה, עזוב אותי זוגיות, תן לי אהבה, רוצה אהבה. אבל אולי את החוויה של אהבה תחלוף אותה דרך זוגיות. אם היית רוצה רק אהבה? רק אהבה שאתה יכול להשיג דרך הזוגיות. אהבה שאתה יכול להשיג רק דרך הזוגיות, נגיד אהבה רומנטית. ונגיד אהבה שאתה יכול להשיג רק דרך הזוגיות. ולמה אתה רוצה אהבה רומנטית? ולמה אתה רוצה אהבה רומנטית? אתה רוצה אהבה כללית. ולמה בן אדם רוצה אהבה רומנטית? לוקחים רצון סופי. תבין, מהות וצורה, לוקחים רצון סופי. אני רוצה אותה. למה אתה רוצה אותה? כי ככה וככה. ולמה זה? כי ככה וככה. ולמה זה? כי ככה וככה. ולמה זה? הגענו לזה רצון פנימי. כי אני רוצה להרגיש אהוב. רוצה להרגיש טוב. עכשיו, אם היית רק רוצה להרגיש טוב, כאילו אם זה היה הרצון היחיד שלך, אתה קם בוקר ואומר, אני רוצה להרגיש טוב, אני לא רוצה שום דבר מעבר, אז לא היית רוצה כלום. כאילו, אז מה אתה רוצה לאכול? מה זה אומר בכלל? כאילו, מה המושגים האלה? אתה רוצה להרגיש טוב, תרגיש טוב. כאילו, מה קשור לרצונות נוספים? בזכות זה שאתה לא רק רוצה להרגיש טוב, אתה אומר, רגע, אז אולי אני גם יוכל, אולי אני גם אשתה, אולי גם... כי אם אני מהקם בוקר מתמקד רק בדבר אחד, אני רוצה להרגיש טוב וזהו. אז אין לך בכלל מה לחפש פה. כי אם אתה רק רוצה להרגיש טוב, אז מה אתה הולך לאכול? מה זה ייתן לך יותר ממה שעתיד היה לפני? לא, זה צריך להרגיש טוב. אתה רעיון. לא, באופן יחסי, כאילו. כן, אבל זה לא מוחלט. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה טוב, אך ורק טוב, אני לא רוצה שום דבר מעבר. אני רוצה להרגיש טוב, מוחלט, מלא, ואין לי שום רצון נוסף מעבר לזה. שזה בעצם אומר, אם אתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב, אני לא רוצה שום דבר מעבר, זה כאילו כמו להגיד, אני רוצה טוב באופן מוחלט. זה כאילו לבטל. אז אין שום משמעות לשום רצון חיצוני. זה כאילו כמו להגיד, אם היה רק מהות, אם היה רק אני רוצה להרגיש טוב, אז לא היה שום צורה של אני רוצה להרגיש טוב. ולכן, בזכות זה שאתה לא רק רוצה להרגיש טוב, בזכות זה אתה יכול לרצות רצונות. עכשיו, אז את אומרת, מהיבט מסוים אפשר להגיד, הרצון להרגיש טוב ומלא את כל הרצונות החיצוניים, כאילו, בגלל שאתה רוצה להרגיש טוב, רק בגלל זה אתה רוצה דברים אחרים. אבל מצד שני אתה יכול להגיד, לא, אם הרצון להרגיש טוב וממלא את הרצונות האחרים, לא הרצונות האחרים. זה בדיוק אותו. אז אתה אומר לצלך, טוב, אז מה בסוף אני רוצה? אני רוצה את המהות? אז מה האמת? הצורה או המהות? מה בסוף? אני רוצה להרגיש טוב ואני רוצה לאכול? מה חשוב לי יותר? כל התיאוריה הזאת לא נכונה. מה? כל התיאוריה הזאת של המהות והצורה לא נכונה. יכול להיות הרבה דברים, שנייה, אבל תקשיב שנייה רק. אני מסביר עכשיו פעם, כמו השאלה ששאלתי קודם על מהות והצורה, אתה אומר, טוב, אז מה בסוף מקיים את הכל, המהות או הצורה? בהיבט מסוים, המהות ממלאת את הכל. כי אם, לא, אם אין מהות, איך הדבר יהיה קיים? בהיבט אחר, אתה אומר, כן, אבל אם המהות ממלאת את הכל, אז איך הדבר קיים? איפה הוא נהיה קיים? הרי הייתי צריך לראות רק מהות, איך יש צורה? אם יש מהות אחת שממלאת את הכל, איך יש צורות? תבדוק, נסביר לך עוד פעם. מה זה? פלט. ומה זה עשוי? פלסטיק. ומה פלסטיק עשוי? חומרים. כבר איתן שתי חומרים. מה החומרים עשויים? חומרים. אפשר לדעת? יפה, ומה זה עשוי? לא יודע. אוקיי, אתה חושב שאפשר לדעת? אולי. אולי. אז ממה זה עשוי? בוא נקרא לזה עשוי מ-X. בסדר? עשוי מ-X, מ-X. מה זה? כיסא. מה זה עשוי בסוף? X. אז מה הכל עשוי בסוף? X. יש מקום שאין בו את ה-X הזה? לא. זה מה שאמרנו. זה שונה, כמו שהם אומרים. אה, יש X שונה. אני הבנתי, אתה אומר, תראה, זה עשוי מ-X מסוים, וזה עשוי מ-X אחר. וזה עשוי מ-X אחר, וזה עשוי מ-X מסוים, זה עשוי מ-X מסוים, וזה מ-X אחר, נכון? כן. אז אנחנו נמשיך. ה-X הזה שממנו עשוי הכיסא, מה הוא עשוי? בסוף, בסוף אנחנו נלך איתך עוד פנימה, וה-X הזה, שממנו עשוי העת. נגיד שבסוף העת עשוי מ-X. בסוף, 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 אני שואל לך, יש הבדל בין ה-X הזה ל-X הזה? אם כן, תגיד לי כן. עכשיו תגיד לי כן, יש הבדל. כי זה X של עת, וזה X של כיסא. נגיד לך, ומה ההבדל ביניהם? בסוף אתה תגיע למצב שאין הבדל ביניהם. בסוף זה אותו X. בטוח או ש... בטוח. זה מה אחר מגיע לך. הנה, עכשיו אני בודק איתך ביחד. יש לנו
עת ויד. ומה זה עשוי? איקס. מה זה עשוי? איקס. עכשיו בוא נניח שבסוף... אבל אתה אומר כאילו שהמקום הזה שכאילו מגיעים לנקודה שווה, זה בעצם על הידיעה. נכון. לא, אבל הוא אומר, זה שני סוגים שונים של הידיעה. יש לא יודע, אני לא יודע מה עשוי העת, אבל הוא שונה, עשוי משהו שונה ממה שעשוי האצבע. אבל שניהם נמצאים בתוך אותו מקום, בתוך אותו זמן, יש כאילו מכנה משותף של שניהם. זה כן. יפה, אז מה המכנה המשותף של שניהם? שהם נמצאים באותו מקום באותו זמן. לא, הם לא באותו, הם נמצאים בתוך מציאות אחת. כאילו ה-X, הם ממנו עשוי העת. עכשיו ה-X. מה זה עשוי מ-X? מה, התייאשת? מה, התייאפת? אני לא יודע מה זה עשוי, אני לא יודע מה זה עשוי. נניח שזה עשוי מ-X, כלשהו. אני יודע שזה עשוי מפלסטיק. נניח, כבר הזה, הנה, חזרנו לפלסטיק. נניח שבסוף הוכחה לוגית, החומר הכי בסוף קוראים לו סימן שאלה. כן. זה החומר. החומר שמונה הכל עשוי זה סימן שאלה. לא, נשמע יותר סביר. אבל הוא אומר, אולי זה שונה, אולי הסימן שאלה שמונה עשוי העץ, זה לא הסימן שאלה שמונה עשוי האצבע. אז מה עושים שם? אבל זאת גם אפשרות, לא? אז אני מסביר למה זה לא אפשרות. אוקיי. אתה שואל כזה דבר, למה בבית משם זה לא אפשרות? אתה שואל כזה דבר, האם ה-X שממנו עשוי העת, האם הוא סך כל הדברים? אם הוא סך כל הדברים, אז בעצם הוא גם מחיה את האצבע. אם הוא לא סך כל הדברים, זאת אומרת הוא חלק ממשהו. נכון? מה זאת אומרת סך כל הדברים? נגיד שהוא אומר לי, זה עשוי מ-X בסוף. אני אגיד לו, טוב, ה-X הזה שממנו עשוי העת, ה-X הזה הוא ממנו עשוי עם כל הדברים או לא? או שכן או שלא. אם כן, אז מצאנו, אז בסוף ה-X שממנו עשוי העת, עשוי הכל ממנו. תגיד לי, לא, הוא לא, לא, ממנו עשוי העת, ברק העת. זאת אומרת, זאת אומרת שה-X שממנו עשוי העת הוא חלק ממשהו אחר. אז אם הוא חלק ממשהו אחר, אז הוא לא מחיה את עצמו. אם הוא לא מחיה את עצמו, אז יש משהו אחר שמחיה אותו. יכול, לא יכול להיות ש... אה, זה דברים מורכבים מדי. בכלל. אתה רוצה שאני אקח עת ונייר ואני אצייר? תמיד כן, אבל זה לא אפשרי עכשיו. בין כך ובין כך ובין כך ובין כך, זה לא משנה. בכל מקרה, בסוף הגענו לזה שיש משהו אחד שממלא את הכל, ויש פה פרדוקס. הסברתי את זה הרבה פעמים, יש את זה בספר לא תלעים. זה נקרא פרדוקס המהות והצורה. יש לך מצד אחד, אתה אומר, המהות ממלא את הכל, מצד שני אתה אומר, אם המהות הייתה ממלא את הכל, לא קיים שום דבר. ואז, מהבית מסוים שהמהות ממלאת את הכל, אתה יכול להגיד המהות שולטת בהכל, מהבית שהיא לא ממלאת שום דבר, אתה יכול להגיד היא לא שולטת בשום דבר, אז זה נכון לגבי כל מערכת יחסים של מהות וצורה. אם היה חשוב לך רק האהבה, לא היית מחפש את הצורה של האהבה. אם היה חשוב לך רק הצורה של האהבה, גם לא לזה שום משמעות, כי אם אין לזה מהות, למה לחפש את זה? אתה יכול לחפש משהו אחר. ומה האמת באמת באמת באמת, שבשכל אין לזה תשובה, אבל מחוץ לשכל אין שאלה, ומה שאני מסביר לכם, זה כתוב בספר ליקוטי מוהר"ן, בחלק א' באיזה תורה? סמך ד'. רבי נחמן מסביר ככה. כאשר השם יתברך ברא את העולם וכו' וכו', הוא אומר, כאשר רצה השם יתברך לברוא את העולם, כאשר המהות רצתה להוות את הצורות, לא היה מקום לבוראו, לא היה כאילו איפה לברוא את העולם, יש רק מהות. מחמת שהכל היה אין סוף, הייתה רק מהות. על כן צמצם את האור לצדדים. ונצם. ועל ידי הצמצום נעשה חלל פנוי, בתוך החלל הפנוי נתבו ימים ומידות. למה? הוא אומר, החלל הפנוי היה מוכרח לבריאת העולם. כאילו צריך מקום שלא יהיה בו אלוהים, שלא יהיה בו מהות כדי לברוא את העולם, כדי לברוא את הצורות. כי בלי החלל הפנוי לא היה שום מקום לבריאת העולם כנ"ל. אבל הוא אומר כזה דבר, וזה הצמצום של החלל הפנוי, כאילו ההבנה שיש דבר שהוא לא מהות, אי אפשר להבין ולהשיג כי אם לעתיד לבוא. כאילו, בן אדם בעולם הזה לא יכול להבין איך משהו באמת קיים. למה? כי צריך לומר בו שני הפכים. יש ואין. מפה נוצר כל הקטע של יש ואין. למה? אז האדם הוא כבר נמצא והוא כבר ביש ואין, אז הוא לא באמת יכול להבין. נכון. כי החלל הפנוי הוא על ידי הצמצום. הוא אומר כזה דבר, הצורה קיימת על ידי שאין במהות, שכביכול צמצם אלוהותו משם, שאין במהות. ואין שם אלוהות כביכול, ואין שם מהות, כי אם לא כן, כי מה השמהות אם כן אינו פנוי. והכל אין סוף, אז הכל מהות, ואין מקום לבריאת עולם כלל, אז אין מקום לצורות. אבל באמת לאמיתו, בוודאי אף על פי כן, יש שם גם כן אלוהות, כי בוודאי אין שום דבר בלעדי חיותו. כאילו, במצד שני אתה אומר, לא, אבל ברור שיש שם גם מהות, כי אם לא היה מהות,
אז כאילו, אז זה חיה הצורה קיימת. ולכן אי אפשר להשיג כלל בחינת החלל הפנוי עד לעתיד לבוא. רבי נחמן אומר, בעולם הזה אין שום אפשרות שתבין. כל זמן שיש לך את השכל שלך, אתה לא יכול להבין את זה. ולכן אתה לנצח תסתבך, מה אני רוצה, מה אני רוצה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה, למה? אין אפשרות להבין מה אני רוצה? אין אפשרות להיות בטוח מה אתה רוצה, למה? כי זה דבר מפוכו, אתה מצד אחד רוצה צורה, מצד שני אתה אומר, למה אני רוצה את זה בגלל זה, בגלל זה, בגלל זה? רגע, אבל אם אני רוצה את זה, אז למה אני בכלל רוצה את החיצוני? לדוגמה, נגיד, מה את רוצה, נגיד, להיות בריאה, למה את רוצה בריאה? כן, אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי. זה מה שאת רוצה, להרגיש טוב? כן. לא, אם את כל כך רוצה להרגיש טוב, אז למה חשוב לך להיות בריאה או חולה? כבר תגידי, לא אכפת לי, וזהו. ממש, עוד משהו שאת רוצה חוץ מלהרגיש טוב? מה הכי חשוב? להרגיש טוב, יש עוד משהו חשוב חוץ מזה, אה? רגע, אם חולה זה לא יכול להשפיע להרגיש רע, במקום להרגיש רע? אתה מדבר היום הרבה. בוא נתחקר אותך. יאללה. בוא נתחקר אותך קצת. מה אתה רוצה? אני רוצה זוגיות. למה אתה רוצה זוגיות? אני רוצה את החוויה הזאת של... למה אתה רוצה את החוויה הזאת? ככה אני רוצה. אתה תוציא לך את השק. למה אתה רוצה את זה? סתם, בלי סיבה. מה זה בלי סיבה? זה מה שאני רוצה. מה, אתה משוגע? מה זה משוגע? אתה אומר לבחורה, אני רוצה אותך. למה אתה רוצה אותי? ככה בלי סיבה. אמרת לך, אז איך אני יודע שלא תרצה את החברה שלי? אתה רוצה את לה סיבה. נגיד, אני רוצה אותך כי ככה וככה, ואותה אני לא רוצה כי ככה וככה. איך אפשר לסמוך עליך? אתה אומר למי שאני רוצה אותך, כי ככה אני רוצה, ככה אני רוצה. למה אתה רוצה? מה זה ייתן לך? צריך לך באמת. במה אני עושה לכם בעיניך? בזה שהיא, נגיד? יפה. למה אתה רוצה מישהי יפה? ככה אני רוצה. לא יודע. בוא נניח שזה בלי סיבה. בלי סיבה. אני לא יודע. אז היא תגיד לך, תקשיב, אם אתה לא אם אתה לא יודע למה אתה רוצה מישהי יפה, אז איך אני בטוחה שלא מחר תרצה מישהי מחויבה ותעזוב אותי. למה שהיא תרצה אותך? ואתה באמת לא... אתה באמת לא יודע למה אתה רוצה מישהי יפה? באמת, אין שום סיבה. פתאום קמת על מוקר, אמרת, אני רוצה מישהי יפה? סתם? לא, בגלל החוויות שיש בזה, כאילו בלעד... אה, זה חוויות? איזה חוויות? איזה חוויות יש? אז חוויות, לא יודע. איזה? שאני מרגיש... ולמה אתה רוצה את החוויות האלה? ככה בא לי. אז מה הרצון הכי פנימי שלך? מה בעצם אתה רוצה? יש עוד דברים הכי פנימי, זה מה שאני רוצה. יש עוד דברים שאתה רוצה בחיים או רק את זה? כן. אוקיי, אתה חושב שמה, לדוגמה, אתה נגיד רוצה מה אתה רוצה נגיד? להיות בריא נניח. לא. אתה רוצה בריא? אוקיי. מה עוד אתה רוצה? כן, אני חושב. מה עוד אתה רוצה? כסף. כן. אוקיי, מה אתה רוצה יותר? כסף או בחורות? נגיד? זוגיות. זוגיות. אוקיי, אתה חושב ש... אז למה אתה רוצה גם כסף? למה שלא תתעסק רק בלמצוא זוגיות? זה כאילו, זה כמו לשאול אותו, רגע, זה כמו לשאול אותו במילים אחרות, אם זה הרצון הראשון, אז איך יש רצונות אחרים? כן, למה יש לך עוד משהו? כאילו אני כסף. כמו שקודם אמרתי, אם המהות של זה מחיה דברים אחרים, אז איך הם קיימים? זה כאילו שילוב של כמה שאלות באחד אומר, אם אני כאילו מנסה להוכיח לו, שיש רצון שהוא יותר עמוק משני הרצונות, אלא הוא אומר, אני רוצה בחורה, רוצה כסף, אני רוצה להוכיח לו שיש רצון יותר פנימי, גם בבחורה וגם בכסף. עכשיו, איך אני מוכיח לו? לא, כי אתה רוצה את זה, נגיד אתה אומר שאתה רוצה בחורה, כן, אתה רוצה, כן, תעשו את זה. כי אם לא יהיה לי כסף, לא יהיה לי כסף לאכול, אני לא יכול לחיות, אם אני לא יכול לחיות, אני לא יכול להגשים את הרצון הזה של הזוגיות. רגע, מה אתה רוצה יותר, להגשים את הרצון של הזוגיות או לחיות? אני רוצה להגשים את הרצון של הזוגיות. אם בשביל הרצון של הזוגיות צריך למות, נגיד? אני לא יודע. אז איך אני ארגיש את זה? שאלה. אבל אתה יודע שאם אתה... ממש מגיוני. אבל זוגיות מהיבט מסוים גם תגרום לך לקיצור ימים ושנים. בסדר, אוקיי. אז אתה מוכן למות למען הזוגיות? בסוף אני אמות גם ככה, אבל לא משנה. ואז זה משנה אם תהיה לך זוגיות או לא. בסוף תמות גם ככה, אז זה משנה. נכון, אבל זה מה שאני רוצה כרגע, אני קיים. אבל זה מה שאני רוצה כרגע בנקודה הזאת. אז לא, בנקודה הזאת, מה זה משתנה הרצונות שלך? כן, לא. אה? כן. לפי מה הם משתנים? כמו שבא לי. ולפי מה זה בא לך? לא, באמת או לא? באמת לפי מה הם משתנים? אתה מסוגל לדמיין את עצמך בלי זוגיות? איך? אתה מסוגל לדמיין את עצמך בלי זוגיות? עכשיו. אה? לא רוצה לדמיין, זה עכשיו. אתה רוצה זוגיות? כן, במידה מסוימת, לא... למה במידה מסוימת? כי זה לא הכי בוער בעולם, אבל כן. איך יכול להיות שזה לא הכי בוער בעולם? וזה מה שאתה רוצה, זה הרצון שלך, זה בלי סיבה אפילו אתה רוצה. כן.
זה מה שאני צריך לעשות את זה כמו תורה? אם בן אדם רוצה משהו באמת, וזה מה שהוא רוצה, אז אתה יודע, כאילו זה אמור למלא אותך הרצון. לא, זה לא בקטע של למלא אותך, אבל זה כאילו... האקסטרה, משהו טוב לחיים, כאילו. אז אתה כבר לא כמו כך רוצה, אתה רוצה אקסטרה לחיים. אני רוצה את זה, אבל זה לא נחוץ לי, כאילו. מה זה ייתן לך? חוויות טובות שיש בזה. כאב ראש. אתה חושב שהרצון הזה חייב להיות קיים, או שיש אפשרות שהוא לא יהיה קיים? יש אפשרות. ומה גורם לו להיות קיים? נראה לי שהזרימה שלי עם הרצון הזה. מאיפה הרצון הזה מגיע? מה ש... מה מזרים את הרצון הזה? מזרים אותו, החוויות הטובות שיכולות להיות מזה. אז אתה רוצה חוויות טובות? ‫כמו שהם ספציפית מהדבר הזה. ‫-ברור, אבל אתה רוצה מהדבר הזה ‫כי יש חוויות טובות ספציפית מהדבר הזה. ‫אבל מה המטרה שאתה רוצה את הזוגיות? ‫כי יש חוויות ספציפיות טובות ‫מהדבר הזה, ‫ואתה רוצה את הטוב הספציפי שיש בהם. ‫זאת אומרת, שאתה רוצה להרגיש טוב, ‫ואתה אומר שחלקים מסוימים של הטוב ‫נמצאים בתוך הזוגיות. ‫אני רוצה את החוויה הספציפית של הזוגיות, ‫לא יודע מה, אני מנסה להרגיש טוב. ‫את החוויה, אתה רוצה גם את המריבות של הזוגיות, ‫הכל אתה רוצה? גם את הפחדים של הזוגיות. לא רוצה, אבל זה בא... אמרת, אני רוצה את החוויה של הזוגיות. אני לא רוצה את הטוב של הזוגיות. לא, את החוויות הטובות של הזוגיות. עם דגש על הטובות. כן. אוקיי, אז מה אתה רוצה? ואם הביאו לך זוגיות רע, אתה גם לוקח? אף אחד לא נכנס לזה. עכשיו גם אתה לוקח, אתה לוקח זוגיות. למה? יש אנשים שכל כך חשוב להיות בזוגיות, שהם גם בזוגיות רע, נכון? יש אנשים שכל כך חשוב להם להיות בזוגיות, שהם נמצאים גם בזוגיות רע. כן, אבל זה כי יש להם דברים טובים שהם מפיקים מזה. לא רק רק אני. סבבה, זאת אומרת שלמה בזוגיות, בגלל הדברים הטובים שצלם מזה. זאת אומרת שמה הם רוצים? דברים הטובים שצלם מזה. אז למה בזוגיות? בגלל הדברים הטובים שצלם מזה. אז מה מניע אותם לרצות הזוגיות? דברים הטובים שצלם מזה. ולמה רוצים את הדברים הטובים שצלם מזה? כי הם רוצים את הטוב. מה אתה עושה פה שאני רוצה זוגיות? למה אתה רוצה זוגיות? בגלל הדברים הטובים שצלם מזה. ולמה אתה רוצה את הטוב שצלם מזה? ויש טוב שיוצא רק מזה, ולכן אתה רוצה את זה. כשאתה רוצה טוב, ואתה אומר, יש חלקים של הטוב שנמצאים בזה, אז אני רוצה את הזוגיות כדי להוציא ממנו את החלקים הטובים שיש בו. לא? אני רוצה את החוויה הספציפית של הזוגיות, זה מה שאני רוצה. את הדברים הטובים שיש בזה, את החוויה שלה ביחד וכל זה. למה אתה רוצה את החוויה שלה ביחד? רגע, אז כבר מתברר שאתה לא רוצה זוגיות, אתה רוצה את החוויה שלה ביחד. את החוויה שלה ביחד של הזוגיות, לא... יש גם חוויה אחרות. למה חשוב לך חוויה של ביחד של זוגיות? אם זה ביחד לא של זוגיות? לא כזה רצון... רצון פחות חוויה. יש אנשים שהם בזוגיות, והם נגיד כל הזמן נמצאים עם החברים, כי החוויה של הביחד של הזוגיות פחות חזקה מהחוויה של הביחד עם החברים. נכון. אז מה חשוב יותר? למי? אתה חושב שאתה אם אתה בזוגיות אין, אתה מאבד לנתק קשר עם החברים עם הכל? אם אתה בזוגיות, אתה מנתק קשר עם כל הסביבה. אבל למה שתרצה להיות בקשר עם הסביבה? יש לך את הביחד של הזוגיות. נכון. אבל זה לא מפריע, כאילו, מה הקשר עם הסביבה? פשוט זה כאילו שאתה רוצה לתת חלש אצלך. בוא נשאל שאלה פשוטה. אם אתה תקבל את הביחד של הזוגיות, ואתה יודע שבשביל זה אתה צריך לסבול, אתה מוכן? סיפור לך שכן. באמת. יש עכשיו, אז אתה עכשיו יכול לקבל ביחד של זוגיות. איפה? תלך לרחוב למטה, סתם מישהי נגיד שאף אחד לא רוצה אותה, קח אותה. והיא תראה שאם אף אחד לא רוצה אותה, אתה תגיד לה, אני רוצה אותך, היא הכי תהיה איתך ביחד. כי תפחד מהלבד שלך. למה, מה אכפת לך אם אתה רוצה אותה או לא? מה, אתה מפחד לסבול? היא תיתן לך תחושה של ביחד. שאלה, אני רוצה אותה. ולמה אני רוצה אותה? למה שלא תרצה אותה אבל? זאת סיבה שאני לא רוצה כל מיני... ולמה אתה לא רוצה להיות עם בחורה? תראה, אם בחורה נותנת לך תחושה של ביחד, זה מספיק טוב? כנראה שלא. אמרת שזה מה שאתה רוצה. תראה, אם בן אדם אומר, אני מוכן לסבול למען הזוגיות, ומה שחשוב לי זה תחושה של הביחד, וזה המחויב, ואני רוצה תחושה של ביחד, יש מי שתיתן לך תחושה של ביחד, תהיה איתה. תראה, לא, אבל זה סלירה להיות איתה.
אם נגיד מישהי תיתן לך תחושה של ביחד, אבל היא תעשה לך דברים רעים, זה מתאים לך? לא יודע. אתה רואה איזה דברים רעים, לא יודע. אם זה דברים רעים מאוד. לא יודע, תגיד. תשפוך עליך שמן ותשרוף אותך, כל יום בעצבה אחרת. זה מתאים לך? אבל היא תיתן לך תחושה של ביחד, היא תעשה זה גם לעצמה נגיד. ביחד, היא תגיד לך, היום אנחנו שורפים את עצמנו ביחד. הכי ביחד שיש. תחושה של ביחד כזאת לא תקבל אף פעם. היא קושרת אותך אליה בחבל וקופצת לך מהגג. זה ביחד לגמרי, אומרת לך, אנחנו חיים ביחד, נמות ביחד. נו, זה מתאים לך? למה לא? אתה רוצה ביחד. איך זה נגמר, מה? אין בעיה, זה לא נגמר. אתה אחר כך נהיה נכה, מאושפז בבית חולים. אתם תקפצו מגובה שרק נהיים נכים. אחר כך תהיו מאושפזים ביחד, אתה בטוח ממש תהיו מאושפזים ביחד. אתה לוקח את זה, אבל זה ביחד ביחד. כל היום תהיו ביחד, לא תזוזו מהחדר, תהיו מאושפזים באותו מקום. למה? אבל זה ביחד. זה ביחד. נכון. אבל אם מה שחשוב לך זה רק הביחד, אז הנה, יש לך ביחד. יש עוד דברים. את אומרת, לא, אבל המטרה היא זה לא הביחד, המטרה היא שיהיה לי טוב מהביחד הזה. אז את אומרת שמה חשוב יותר, הטוב. אז תסביר לי אותה, אז מה אכפת לך מהביחד? אמרתי לך, אם הביחד יעשה לך רע, אתה לוקח. אז הנה, יש לך עכשיו מלא ביחד, רק שזה יעשה לך רע. ביחד, חוויה של ביחד, שעושה לך ממש רע, אתה לוקח או לא. חוויה של ביחד, אתה אמרת שאתה רוצה חוויה של ביחד, נכון? וזה מה שאתה רוצה. זוגיות של הרומנטיקה. אתה חושב שזה בגלל שאתה רוצה להרגיש טוב או לא? לא. בלי קשר, לא אכפת לי טוב, לא, אני לוקח. אז אני מנסה שיש עכשיו הרבה חוויות של ביחד, שאתה יכול לקבל, שמישהו יכול לתת לך תחושה של ביחד, ושזה יעשה לך רע. לא יודע מה אתה מדבר, אני מדבר על הקטע של אהבה רומנטית, זה כאילו הרצון. למה לדעתכם הוא מתעקש איתי? כי הוא חושב... אתה הולך להרוס לו את זה, אתה לא... לא, זהו, כי הוא חושב שאני הולך להרוס לו את זה, הוא חושב שאני אומר לו, לא, אתה לא רוצה את זה, אתה רוצה משהו אחר. נכון? אבל זה לא נכון, אני לא מנסה להגיד לך, אתה רוצה משהו אחר. הוא אומר, לא, לא, אני רוצה את זה, לא רוצה את המהות, רוצה את הצורה. אפשר לומר שאתה כן יכול להרוס לו את זה, כי... מה האמת? תחדד לו מה שיכול שהוא באמת לא ירצה את זה. מה האמת? שמהיבט מסוים, מהיבט מסוים, אני רוצה את X, בשביל זה, בשביל זה, בשביל זה, בשביל להרגיש טוב, אני רוצה רק את הטוב הזה, אז הוא באמת לא ירצה את הצורה יותר, זה נכון, זאת באמת האמת. אבל זה מה שהסברתי קודם, שאם תהיה רק מהות, לא תהיה צורה. אבל זה לא סותר את זה, שאם לא הייתה מהות, הוא גם לא הייתה צורה. אם הוא לא אכפת לי אם הוא מרגיש טוב או רע, אז הוא גם לא היה רוצה את הביחד. זה נכון שאם הוא יחשוב רק על המהות של הרצון, זה נכון שאם הוא יחשוב רק על המהות של הרצון, רגע, למה אני רוצה את זה בגלל זה, ולמה זה בגלל זה, ולמה זה בגלל זה, הוא הגיע אליי, אני רוצה להרגיש טוב, בכלל, ולמה אני רוצה להרגיש טוב אני לא יודע, אז אני כבר לא יודע אם אני רוצה את הבחורה, כי אני אפילו לא יודע למה אני רוצה להרגיש טוב. זה נכון, אם יהיה רק מהות, לא יהיה שום צורה, לא יהיה שום רצון, זה נכון. אבל מצד שני, וזה הוכחה כביכול, אוקיי, אז אם אני בסוף רוצה את הבחורה, זה סימן שאני לא באמת רוצה רק להרגיש טוב, כי אם הייתי באמת רוצה רק להרגיש טוב, אז למה אני רוצה את הבחורה בכלל? עם הרקמות, לצורה. אבל מצד שני, אם לא היה מהות, אז גם היה צורה. כי אם אתה לא רוצה להרגיש טוב, ואתה לא חשוב לך זה, ולא חשוב לך הבסיס, אז מה אכפת לך אם אתה עם המחורה ביחד או לא? הוא אומר, לא, אבל אני רוצה שזה יעשה לי תחושות טובות, ואני רוצה שזה יהיה תחושות טובות כאלה, ואני רוצה שזה לא יהיה יותר מדי רע. מה אכפת לך אם זה טוב או רע? תתעסק ביחד, אתה תבדוק רק אם זה ביחד או לבד. מה אכפת לך אם זה טוב או רע? בין כך ובין כך ובין כך ובין כך. אבל אם הוא אומר זה בלי סיבה, נגיד, אם הוא אומר רוצה אתה בלי סיבה, רוצה... אבל בלי סיבה, אבל זה לא האמת, כי הוא לא באמת חווה שהוא רוצה אותה בלי סיבה. הוא אומר ככה, זה מה שאני רוצה, זה מה שאני רוצה כרגע, אני לא יודע למה. ככה אני. והוא לא כנה עם עצמו. אולי כן. תקשיב, תקשיב. אתה יודע מה זה בלי סיבה? אם זה היה בלי סיבה, אז לא צריך לרצות את זה מהרגע שהוא נולד. אתה חייב לרצות את זה? אולי זה הופיע עכשיו, בלי סיבה. הופיע, זה לא אני רוצה, זה הופיע. נכון. לא רוצה. נכון. אבל אני שואל אותך, הוא כרגע חווה שאוקיי, הופיע לי רצון. מה זה מה חווה? כי אם אתה חווה של הופיע לי רצון כזה, אז מבחינתך אתה גם לא באמת רוצה את זה, כי אתה אומר אולי בעוד שני דקות אני לא רוצה את זה. יכול להיות. אוקיי, אז בשביל מה לך להתאמץ להשיג מטרה?
אז בשביל מה לך להתאמץ להזיע בשביל רצון שהוא לא שלך, שאתמול לא רצית אותו ומחר הוא לא תרצה איתו? מה אתה בעצם טוען? אתה טוען? לא הבנתי את זה. הוא מנסה להתכחש, הוא אומר... את זה הבנתי. הוא אומר, יש רק צורה, מה אתה עושה שם? ככה מתחילות צרות. שומעת רעש של הצלצול? לא משנה כלום, עזוב. זה מתחיל ככה. והוא חושב, הוא גם כיוון שלו נכון. זה לא שהוא לא צודק בכלל. הוא אומר... הוא אומר כזה דבר, יש רק נפרדות, והנפרדות מחיה את עצמה בלי מהות. הוא כאילו אומר, אין בעיה, תקשיב, הוא אומר, תראה, זה... זה מה שהוא אמר בעצם. נכון, הוא אומר כזה דבר, זה שאני... מה המהות של מה שהוא אומר? המהות של מה שהוא אומר היא כזאת. הוא אומר ככה, מה זה עשוי? X, שנייה, X. מה זה עשוי? X. אוקיי, יש הבדל ביניהם? לא. אז אותו X. הוא אומר לו, זה שאני לא יודע מה ההבדל ביניהם, זה לא אומר שהם אותו X. יכול להיות שעד אינסוף אין מהות אחת. נכון. זה שאני לא יודע להגדיר, כי תראו, בסופו של דבר, אם אתה לבדוק... זה יכול להיות. נכון. אם אתה לבדוק מה זה עשוי, אתה תגיע לזה שזה עשוי ממקום וזמן. מאיזה חומרים זה עשוי? כן, מה זה? זה עת. ומה העת? ומה זה עת? איזה פלסטיק? מה זה פלסטיק? כתום? מה זה? מקום וזמן, שנייה, מקום וזמן מסוים. אוקיי, ומה זה מקום וזמן מסוים? כלום. אוקיי, ומה זה זה? מקום וזמן. מה זה זמן? מה זה מקום וזמן הזה? גם כלום. גם זה אותו דבר. נגיד לך, לא, זה שאתה לא יודע להבדיל בין הכלום הזה לכלום הזה, זה לא אומר שאתה כלום. אל תגיד לי שיש מהות אחת. אין מהות אחת, זה עד אינסוף ממשיך ככה לנצח נצחים הנפרדות. בלי נקודת התחלה. ומה האמת? כאילו, מה לא, אני רוצה את זה, בגלל זה, בגלל זה, בגלל זה, בגלל זה, זה מה שאני רוצה, נגיד, כי זה מה שאני רוצה, וזהו. זה עומד כאילו על עצמו. בדיוק, זה עומד על עצמו, זה לא קשור לשום דבר אחר. עכשיו, מה האמת? שבבית מסוים הוא צודק. כי אם זה באמת עומד על דבר אחר, והכל עומד על אותו דבר, אז איך נוצר נפרדות בכלל, מלכתחילה? בבית מסוים הוא צודק. כאילו, בבית מסוים אפשר להגיד שבאמת אין מהות, אי אפשר להוכיח שיש מהות אחת, יש שלא מבדיל בין דברים. זה לא אומר שיש, זה לא אומר שזה אחד. אז זאת אומרת שבסופו של דבר אתה מגיע ללא יודע, כאילו, נגיד, אני אומר לו, למה אתה רוצה את זה? אומר לי, כי ככה אני רוצה. אוקיי, ולמה אתה רוצה כסף? כי ככה אני רוצה. אוקיי, האם הכי ככה אני רוצה הזה, והכי ככה אני רוצה הזה, זה אותו כי ככה אני רוצה? כאילו, זה אותו מניע, זה אותו אינטרס, כאילו, זה חשוב, אותו דבר. אבל יש משהו שמקשר בין... אם לא, אז תסביר למה ההבדל ביניהם. לא, הוא טוען שזה סיבת עצמו. רגע, אבל איך זה יכול להיות? סיבת עצמו, אבל יש משהו שהוא יותר עמוק, שהוא מחבר בין כל הרצונות, שזה להרגיש טוב. אז יש משהו שהוא... לא, הוא טוען שלא. הוא מנסה לטעון שלא, אומר לו... שהרוצה טוב, שהטוב הזה הוא שונה מהטוב הזה, והטוב הזה הוא של כאילו. לא, הוא אומר, זה לא קשור לטוב או רע, אני רוצה את זה וזהו, זה לא קשור טוב, לא קשור רע, זה מה אני רוצה. לא יודע טוב רע, לא מבין, לא יודע מה זה טוב רע, אני יודע, זה מה שאני רוצה וזה. אבל זה לא נכון. אז אני חושב שזה לא נכון. מהיבט מסוים, זה לא נכון. למה את אומרת שזה לא נכון? כי אם באמת לא היה אכפת לך אם אתה מרגיש טוב או רע, אז גם לא אמרת לך שום דבר. שזה נכון, זה כמו להגיד אם באמת לא היה מהות, אז לא היה כלום. אבל מצד שני הוא אומר, כן, אבל אם באמת היה מעניין אותי רק אם זה טוב או רע, אז מה אכפת לי מה זה? אני אתן לך דוגמה. בואי תסבירי לי, תגיד שהוא אומר, אני רוצה זוגיות, כי אני רוצה זוגיות, זה לא קשור לטוב ורע. איך את מוכיחה שזה לא נכון? איך את אומרת, לא, לא, לא נכון, אתה רוצה זוגיות כי זה עושה לך טוב, איך את מוכיחה את זה? איך אתה אמרת שאם בן אדם אומר לא, אני רוצה זוגיות כי אני רוצה זוגיות בלי לזה שאני רוצה להרגיש טוב? איך את מוכיחה לו שהוא טועה? כי אני יכולה לראות על כל רצון שהוא הרי הרצון שלי, למשל לזוגיות, בסופו של דבר אני מפרקת אותו, אני יכולה לראות... איך את יודעת שזה בגלל שאת רוצה להרגיש טוב? אולי את סתם רוצה זוגיות בלי שום סיבה? לא. קשה לי להסביר את זה, אבל... אז אני עושה את זה בדרך השלילה, כי את יודעת שאם לא היה אכפת לך אם את מרגישה טוב או רע, אז גם לא היה אכפת לך אם יש לך זוגיות או לא. אוקיי. תראו, בן אדם סובל משתי סיבות שהן ביחד. זה לא מוכר, אבל... בן אדם סובל משתי סיבות ביחד. אחד, שהוא רוצה שיהיה לו טוב, שניים, שהוא רוצה רצון מסוים וזה לא קורה. בן אדם סובל כשיש שני תנאים שקורים. אחד, שאתה רוצה להרגיש טוב,
שתיים, זה לא מדויק כמו שאמרתי, מההתחלה. בן אדם מרגיש טוב או רע. עכשיו, בן אדם מרגיש רע כאשר יש לו רצון מסוים, והוא רוצה שהרצון הזה יתמלא. והרצון הזה לא מתמלא. ואז אם יש לך, אם אתה רוצה שרצונך יתמלא, ויש לך רצון מסוים שלא מתמלא, אתה מרגיש רע, נכון? מה היה קורה אם היית רוצה שרצונך יתמלא ואין לך שום רצון מוגדר? לא רע לך. מה היה קורה אם היה לך רצון מוגדר ולא אכפת לך אם רצונך מתמלא או לא? גם לא רע לך. אותו דבר על הטוב. למה טוב לך? כשיש שני דברים שמתמלאים. אחד, שאתה רוצה שרצונך יתמלא, שתיים, שיש לך רצון מוגדר שהוא מתמלא. מה קורה אם היית רוצה שהכל יהיה כרצונך, אבל אין לך שום רצון מוגדר, אתה יכול להרגיש טוב? טוב ממה? מה יתמלא? ואם אתה רוצה שמשהו יתמלא, אם אתה רוצה רצון מוגדר ולא אכפת לך אם הוא מתמלא או לא, גם אתה לא יכול להרגיש טוב. זאת אומרת, יש פה שתי רגליים. עכשיו, מהיבט מסוים, אתה אומר, זה שאני רוצה X שיתמלא, אני רוצה X, רוצה, נגיד הוא רוצה זוגיות, אומר, ואני רוצה שרצוני יתמלא בשביל להרגיש טוב, כי שניהם ביחד זה נקרא טוב. כביכול. עכשיו, מהיבט מסוים, אם לא היית רוצה את הבסיס, אם לא היה לך את הרצון, אני רוצה שרצוני יתמלא, שזה כאילו אני רוצה להרגיש טוב, אם הרצוני יתמלא, אני מרגיש טוב, אז לא היה שום משמעות לרצון החיצוני. אז מה אכפת לך שאתה רוצה להרגיש ביחד, אם לא אכפת לך בסופו של דבר, אם אתה מרגיש טוב או רע? אם לא אכפת לך אם אתה מרגיש טוב או רע, זה בעצם להגיד, לא אכפת לי אם רצוני יתמלא או לא. אם לא אכפת לך אם רצונך מתמלא או לא, אז מה אכפת לך אם אתה ביחד או לא? אלא מה, אכפת לך גם, אלא מה, אז למה אתה כל כך הולך אחרי הביחד הזה? כי אתה רוצה שרצונך יתמלא, כי אתה רוצה להרגיש טוב. לא יצויר שהוא היה רוצה ביחד, תחושת ביחד, אבל לא היה אכפת לו אם הוא מרגיש טוב או רע. אז מה אכפת לו אם הוא רוצה ביחד? אני לא כזה, אני רוצה ביחד, אבל לא אכפת לי מזה. כי לא אכפת לי אם אני מרגיש טוב או רע, אז אני רוצה ביחד. מה? לא באמת רוצה את זה. יותר מזה, גם אם היית רוצה את זה, נגיד שאתה אומר אני רוצה ביחד, אוקיי, אז מה אכפת לך אם אתה ביחד? אתה אומר, אני רוצה ביחד, אבל לא אכפת לי אם אני מרגיש טוב או רע, אז זה גם לא משנה אם יש לי את הביחד הזה או לא. יפה, אבל... אז לכאורה, עוד פעם, זה המהות. המהות זה אני רוצה שרצון יתמלא, אני רוצה...